לפניהם. אין ספק שיש פה עבודה, כל פה חורים, אבל היא תהיה בובה. היא תהיה פייפר. ניסו לצבוע אותה פעם בעבר. אולי ניסו בהתזה, זה אסור. יכול להיות שעשו בהתזה, כן, כן. מה? בטוח. מה אתה חושב על ההתזה? ממש גרוע. יותר גרוע מהמוות. אתה רציני מה שאתה אומר עכשיו? תשמע, עדיף למות ולא לעשות בהתזה. ואני מדבר... ככה זה נראה אחר כך. כן. זה ממש בין זה התוצאות. כן, זה עשו... תשמע, אתה סודר. עשו לך בהתזה. ההתזה הזאת זה משהו שהוא... בבקשה. מסוכן. אין מילים אחרות. מסוכן. מפחיד? מפחיד, מאיים. מפחיד. טרגי ביותר. מלחמת עולם הרביעית. תוצאות טרגיות. אם היה מלחמת עולם שנייה, עולם שלישית. אני לא חושב שיש משהו הרבה יותר גרוע מאשר השמצה בהתזה. אני ראיתי תוצאות איומות, וזה גם גורם לנזקים. רק ברולר. לגמרי. רק ברולר. לגמרי. הנה, בן אדם... עדיף רולר הכי טוב עם אריה. נקודה. הנה, בן אדם שעשה בעת הזה, לא סתם מדבר. תראה מה אני אמרתי. בבקשה. כמה שנים. איזה כמה שנים? שנה אולי. כן. ולעובש וזה, זה טעות עשיתי. רק רולר. רק רולר. טוב, זה לפני, אנחנו נראה אחרי. אוקיי. מעולה.